לאישה העובדת בישראל, לארגונה מועצת הפועלות ולהסתדרות העובדים הכללית מוקדש סרט זה בשנת כעשור. לאישה אשר עמדה במבחנים בצנעה ובדריכות, בכושר ביצוע, בהתמדה ובחריצות שאינם נופלים מאלה של הגבר. שוות חובות ושוות זכויות היא במדינתנו, ושותפה מלאה גם בהישגיה ובחגיה. החג נגמר, כל אחד חוזר לעבודתו, וגם יעל משכימה למקום עבודתה. לא רבות הן הטייסות בעולם, אך בארקיה, בדרך לאילת, בטוח ההגה בידה המנוסה. היא נוהגת כחוק, כשם שחברתה שופטת כחוק. רצינות, תחושת כבוד, כפדנות ולב אישה. מזיגה לא רעה. חברות הכנסת עמלות על מתן חוקים למדינה. הנה מנהלת את הישיבה סגן יושב ראש הכנסת דדה אידלסון. הנואמת, חברת הכנסת, אחת הדוברות של ארגון אמהות עובדות. בכל פינה ובכל שטח, מאות אלפים נשים עובדות. מועצת הפועלות מאחדת אותן ושוקדת על השתלבותן באחריות ובעשייה. הנואמת גולדה מאיר, שרת החוץ היחידה בעולם. הכרטיסייה של לשכת המס ההסתדרותית מונה 285 אלף חברות. מעקרת הבית ועד הרופאה והמורה, מחברת הכנסת ועד לפועלת התעשייה. כולן הן כאן. הן מועסקות בכל העבודות, גם באלה שהיו במשך דורות נחלת הפועל, הגבר, בלבד. והן מבצעות את המוטל עליהן בדייקנות ובזריזות. עם חדירת האישה לתעשייה, התחזק גם מעמדה בחברה. ערך מיוחד לאישה העובדת בתעשייה בימי חירום. ומתי אין בארצנו ימי חירום? מכל קצווי עולם, והן ממשיכות לבוא. יש לסגלן לארצנו, ויש ללמדן הרבה דברים. מועצת הפועלות עומדת על משמר ההכשרה הזאת בעיר ובכפר. היא מלמדת אותן לבשל ולתפור, אך גם לקרוא ולכתוב. כאן בדימונה מקצוע המורה אינו קל ביותר. ללמד בכיתה ד' בתל אביב, גם זה קשה. וככל שגיל התלמידים הוא נמוך יותר, העבודה היא קשה יותר. כמה מסירות ואהבה, אחריות וסבלנות בחלקה של הגננת, במעון של מועצת הפועלות וארגון אמהות עובדות. המעון מאפשר להם לצאת לעבודה. וכאשר עובדים השניים, קל יותר לשלם חובות, לרכוש רהיט נוסף, בילון או לבוש. תחזור האם מעבודתה, תמצא את ילדה שבע, נקי ומסודר. כואב? לא,
ולא כועס כלל. וחיוכה של האחות מיטל, זה עוד איך נקרא. העבודה רבה ומחייבת זריזות, ידיעה, דייקנות, מילה טובה, ונכונות מתמדת להיענות לצו הרופאה ולהוראותיה. כן, רופאה. רופאה מבצעת ניתוחים. העין חדה, היד בוטחת, והמבט רך ומרגיע. רבות הנשים במעבדות. הן לוחמות בגורמי המחלה ומסייעות לגילוי שורשיה. ידי אישה, ידיים עמלות עסוקות תמיד, ידיים אהובות וברוכות בכל מעשיהן. האם מותר להזניח ידיים כאלה? לא, היא לא תזניח עצמה, אחרי הכל אישה היא. נשים רבות מועסקות בשירותים. יוך, מילה טובה, זה נראה פשוט ונחמד, אך גם זה מקצוע מייגע למדי. עקרת בית זה המקצוע שאין לו דואג, כי אין לו איגוד מקצועי. עבודה קבלנית בלי פרמיות, בלי נורמות, ללא תשלום בעד שעות נוספות וללא כל סיכוי לעלות בדרגה. בישול, ניקוי, כביסה, ילדים וחוזר חלילה. ואף על פי כן, כמה חן וסובלנות ודאגה לכל פרט קטן. זהו פרק בפני עצמו, פרק מגוון, מעניין ומיוחד במינו. בקיבוץ ובמושב, ברפת ובלול, בשדה ובמטבח, היא שותפה לקשיי השתרשות ומוסיפה חן לנוף. החקלאים של מועצת הפועלות בחדרה, בחנות, בפתח תקווה, בעיינות ובנחלת יהודה, הם המכשירים את האישה העובדת בכפר לפי מיטב המסורת החלוצית. וזוהי המסורת החלוצית החיה, נשי העלייה השנייה. סבתות אלה יודעות לספר על העבודה, על השדה ועל האישה היוצאת לשדה. ושוב יוצאות לשדה בחורות צעירות, הפעם בנסיבות אחרות. לא קלים הם התרגילים, אך בכוח הנאורים הן מתגברות על הקשיים. ויש גם שכר לעמל. כיצד אומר הפתגם הישן? נפש בריאה בגוף בריא. האישה העובדת עוסקת גם בספורט. Thank you.
צועדת ברחובות ישראל והקהל מיריע לכבודה. כך תתעד שנה שנה, מהישג להישג, שכם אל שכם עם הגבר, האישה העובדת בישראל.